עצים עליון, מסלול עמוס הצלבות. צריך קצת מיומנות בנהיגה וג'יפים. כבר ראיתי שם חבר'ה שהתאבחו. אנחנו נגיע בשלום ונצא מזה בשלום בעזרת השם. זהו, יהיו הרבה חבר'ה טובים, הרבה חבר'ה כיפים, לא פעם ראשונה איתם, לפחות עם חלקם. שיהיה לנו אחלה יום. יאללה, שיהיה לנו בהצלחה. יאללה, איזה הרמות, דורון, תן לנו, תן לנו, תן. תודה. Thank you.
בואנה. אמצע מסלול, אמצע מסלול, באמצע. דניאל, צריך להביא אותו, זה תדרוך. מה זה? דורון, תראה לנו מה זה דיסקאברי 3. איזה מלך. או גדול, בלי להתחפר, בלי כלום. אין, הנהג הכי מקצוען פה. אולי זה גדול.
יוראי! חבורת הלוחמים. אין לך לנדרו, תתכופף. המרפסת הידועה. בואו, רוצים לראות מה זה המרפסת? אוקיי, רגע, אני עומד על המרפסת. בבקשה. קולט שכל הערים פה הופכים להיות כמו מפל בזמן של גשם, שיטפון, משהו מטורף. והכל, הכל, הכל מתנקד פה למטה, למרפסת. קוראים לזה, לא יודע למה מרפסת, אבל הכל מתנקז לפה, ומפה יוצא לי ים המלח. כמו שאומרים, אבנים, המים שחקו אבנים. יורד למכולת, מתדלק. אוטו לא גמיש. לא גמיש. עוד הפעם. שחאורי. דני, אתה רוצה לעשות דברים ליוטיוב? הקטע הוא... בעזרת השם. הופה, מזוזה, מזוזה. זה לי תפקיד לנסיעה.